All wrapped with finesse of a lasting impression. הכל עטוף בעדינות של רושם מתמשך. זה ממש המילים המדויקות של מה שאני מרגישה לגבי הריחות האלה. בנות, מה עניינים? מה שלומכן היום? אני מקווה שהכל טוב אצלכם, אצלי מצוין. אני חזרתי מביקור קצר של סוף שבוע פצפוני בקפריסין, וכמובן שבשבילי זו הייתה הזדמנות נהדרת לעבור דרך הסופר, אני אומרת סופרפארם, לעבור דרך הדיוטי פרי כמובן. ואני קניתי לעצמי בלמעשה רק שני דברים, ממש התאפקתי, אבל זהו, שניים יצאו לי. הדבר הראשון שקניתי זה מייקאפ של שנל, אני חושבת באופן אישי שהוא שווה את המחיר. נתחיל עם זה שיש לו גימור כתיפתי, לא מבריק, הוא לא נראה קייקי, הוא לא נראה כמו מסכה על האור, הוא כן משאיר את האור ככה מאוד פרש. אפשר לבנות אותו, הוא בילדבל, יש לו כיסוי מדיום ואפשר לחכות שהוא יתייבש רגע ולשים לו עוד שכבה כדי לקבל כיסוי מלא, במידה ויש פיצונים או נמשים או כתמי שמש שרוצים לחסות. הוא מאוד מאוד טוב לאור, הוא לא מייבש את האור, הוא לא מדליק לי איזשהו מצב של פריחה או אקנה או משהו כזה. אני אשים פה טיפה, אני קניתי אותו בצבע 22 בז' רוז' אני קניתי אותו בצבע 22 וזה הצבע. אתם יכולות לומר, אבל אלינור, הוא קצת ורדרד לך וקצת בהיר לך, ואני אומרת, נכון, העניין הוא שיש לי את המייקאפ הקודם שקניתי מהם, כמו שאתם אומרות אותי, הוא קצת מלוכלך ומשומש. המייקאפ הקודם מאותה סדרה בדיוק, אוקיי? זה בדיוק אותו מוצר, רק שהוא מספר 30 בז' והוא קצת כהה לי. כך שמה שאני עושה, אם אתם רואות פה, זה המייקאפ הקודם שלי. אתם רואות שהוא קצת כהה לי. אז מה שאני עושה, זה אני פשוט עושה ערבוב של שני המייקאפים, ואני מגיעה לצבע שמתאים לי לפנים, כפי שאתם רואות. אני מאוד מאוד נהנית מהמייקאפ הזה, הוא ממש תוך שנייה ככה מתייבש והופך להיות מאוד מאוד כתיפתי, אם אתם מבינות למה אני מתכוונת. גימור כתיפתי זה גימור, אתם מרגישות ממש כאילו שמתם פודרה, אבל לא כמו משי כזה, הוא לא דביק, הוא לא שומני, הוא פשוט מצוין לדעתי. בדיוטי פרי זה המחיר הכי זול, אז זאת ההזדמנות הטובה לקנות. המוצר השני שקניתי בדיוטי פרי זה את זה, אני פותחת אותו יחד איתכם. זה בושם של, אתם רואות מה רשום פה? רשום פה ג'ו מלון. ג'ו מלון מייצר בשמים מיוחדים, לא הבשמים הרגילים, אלא הם יותר על בסיס של שמנים אתרים. הריחות שם הם מאוד מאוד ייחודיים. אני התנסיתי שם בכמה ריחות, ואני ובן זוגי בחרנו ביחד את הריח שנראה לנו הכי מושלם, ש... קודם כל, הבן זוג שלי יש טעם מדהים, אז כמובן שהוא ישר הצביע לי על זה, וברגע שהתמקדתי בריח הזה, כי אתם יודעות, לפעמים אתם קצת מתבלבלות מכל הריחות האובר, כאילו משפרצים לכם פה, משפרצים לכם שם, אתם כבר ממש האף מבולבל, חוש הריח מבולבל, ולפעמים זה דווקא טוב שיש לכם ככה דעה נוספת מבן הזוג או מחברה. הריח הזה הוא פשוט מדהים, יתפה לי את זה כל כך חמוד, הוא מדהים ברמות אחרות, אני חיכיתי ולא השתמשתי בו עד עכשיו, למרות שחזרתי כבר לפני כמה ימים טובים, כדי לפתוח אותו יחד איתכם. אז ככה, הריח שאני בחרתי זה מימוזה וקרדמון. מטריף. אני אשים לעצמי קצת את זה עכשיו, רק בשביל להיזכר סוף סוף, כי חיכיתי כבר לפתוח אותו. אבל וואו, איזה ריח. אני אספר לכם קצת על החברה, כי אני ביקשתי מהמוכרת את הברושור של החברה Spirit of Generosity, שזה הרוח של הנדיבות. רשום פה Authentic Unexpected Scent, שזה ריחות אותנטיים, כמו שאמרתי לכם, מאוד מאוד ייחודיים, לא צפויים. Endlessly and effortlessly customized. זה יכול להיות מותאם לך אישית באופן endlessly, כלומר עד האינסוף. וזאת למה, הסבירה לי המוכרת, שאפשר לקחת שני בקבוקים, שני סוגים של ריחות, ולהשתמש בהם גם ביחד, ואז את יוצרת עוד איזשהו ריח מאוד מאוד ייחודי שהוא רק שלך, שכשאת עוברת אי אפשר להתעלם ממנו. All wrapped with finesse of a lasting impression. הכל עטוף בעדינות של רושם מתמשך. זה ממש המילים המדויקות של מה שאני מרגישה לגבי הריחות האלה. פה אנחנו רואים בושם אחד שעשוי מבאזל ונרולי. נרולי זה הפריחה של התפוזים, ובאזל זה, אני משערת, בזיליקום?
don't know, I guess. ויש להם ריחות שהם citrus, שזה ריחות של פריאות הדר, ריחות שהם מרעננים ונותנים ככה אנרגיה. יש להם lime and basil and mandarin, שזה ריח של lime, לימון lime, basil, basilicum ומנדרינה ביחד. יש להם בוסם אחד שהריח כמו שקוליות. יש להם בוסם אחד Earl Grey וcucumber, שזה מלפפון, ו-Earl Grey, שזה עלי העלים של ה-Earl Grey שעושים מהם תה גם, כן? בזיל ונרולי. כלומר, יש פה תערובות, אני לא אקריא לכם את הכל, אבל יש פה תערובות באמת מדהימות, וכל אחד מהריחות האלה היו פשוט מרעננים וכיפים בטירוף. יש פה הריחות היותר פרוטי, ויש פה שילוב של פומגרנט נואר, אינגליש פרל אנד פריסיה, נקטרין בלוסם, זה פריחת הנקטרינות, והני, שזה דבש. שילובים שרק לקרוא עליהם עושים חשק. יש פה את לייט פלורל, זאת אומרת פרחוני עדין, ווילד בלובל, שזה כנראה פרח שנקרא בלובל, פרש ליים בלאסם, זה פריחה של הליים. אני מראה לכם ככה קצת שתיהנו מכל מה שרשום פה, ווייט ג'סמין, יסמין לבן ומנטה, רד רוזז, וזה ממשיך לפלורל, שזה ממש פרחוני, מקודם זה הלייט פלורל, ולספייסי, שזה יותר מטובלן, למי שאוהב את ריחות מטופלנים, ווודי, שזה בדרך כלל ריחות של גברים, יותר איציים כאלה. יש פה ריח אינטנס פלורל, שזה מי שאוהב את ריח פרחוני מאוד חזק. כלומר, יש להם כמה דרכות. אינטנס וודי, זה לגברים, זה אמבר, זה ריח בדרך כלל מאוד מאוד חזק של גברים. ויש גם נשים שאוהבות את הריח הזה. יש פה סדרה שנקראת Rare Teas. כלומר, כל מיני עשבים שמכינים מהם תה, אבל עושים מהם איזושהי אינטרפטציה לריח Six Rare Teas, כלומר, ריח נדיר של תה למיניהם. ויש להם כמובן, כמו שאמרנו, את הנרות עם הריחות, קרמים למיניהם וכולי וכולי. תקשיבו בנות, אני ממש ממש ממליצה להגיע לדלפק של ג'ו מלון ולהתנסות בריחות האלה, כי באמת אתם לא תריחו משהו דומה לזה, מאוד מאוד מיוחד. זהו בנות, אלה שני הדברים שאני קניתי בדיוטי פרי שהתפרעתי, ואני לא מרשה לעצמי לקנות יותר מדי בדיוטי פרי, כי אני כל הזמן קונה דרך הרשת, וקונה ומתנסה ומביאה לכם את הקצירים של מה שבעצם בעיניי הכי טוב בשביל הרוטינות פנים שלכם, הסבונים הכי טובים, הקרמים הכי טובים וכולי, האיפור הכי טוב. אז אלה ההמלצות שלי להיום, אני מקווה שמצאתם את זה כיפי, אינפורמטיבי, שיהיה לכם יום מקסים, אוהבת אתכם. ביי, להתראות בסרטון הבא.